נועה פילטר, בואי תשתתפי לי בוולוג. היי, מצלמה מצלמת מצלמה. הכי נדוע שיש. בוקר טוב, אנחנו פה בהפקה חדשה מבית טינק. קמפיין חדש שאנחנו מצלמים לטילון עם תופים. סבבה. נועה פילטר. עכשיו יש כמה שניות מביכות שאנחנו מסתכלים למצלמה ולחייכים. אתם חושבים על מה לדבר? אוקיי. זה גם בטח יהיה הטאמנייל, אז כאילו. מה? טאמנייל, התמונה הזאת הקטנה ששמים בצד. כאילו, התמונת קאבר של הסרטון. טוב. זה סגולי, הבמאי שלנו, מדבר עם נועה, על מה אין לי מושג. יאה. We came alone, but we never did for the cathedral. Stick a pick a tick a soul, we can make low. We can make tick a fall. אתם חייבים להבין, לי יש את התפקיד הכי חשוב בהפקה הזאת. לוחץ פליי. תמיד יש בסרטים מהסגנון הזה את הקטע שסתם אנשים עושים שלום למצלמה, שאני אף פעם לא מבין. אחרי זה אתה בוכה שיורדים לך סאבים כשאתה רוקד ככה. אני קודם היה מישהו שאמר שבגלל איך שאני רוקד יורדים לי הסאבים, אז... בגלל שזאת באמת עבודה שלי, אני לא יכול להראות לכם הכל כי אני עובד. הנה, אני מפריע להם. אז נפסיק להקליט רגע ובואו נתראה יותר מאוחר היום. שחר, לך לאכול צהריים. בשביל מה אני צריך ללכת לאכול צהריים כשאני יכול לקנות כרטיס זיכרון חדש למצלמה כדי שאני אוכל לצלם לכם עוד? לא, ולא תגידו שהדברים האלה יקרים, זה עולה רק איזה 600 שקל. אני דביל. סיימנו לצלם את החצי הראשון של היום, צילנו בסטודיו, ועכשיו בשביל קמפיין טילון אנחנו עוברים ללוקיישן השני, לים! טוב, אז אנחנו בדרך לים ואנחנו עושים משחק אסוציאציות, לא הסיטואציות, אסוציאציות. אוקיי, יאללה, גו. מכוניות. כביש. אוכל. שמש. מתכות. מת. שלד. גופה. וואו, זה נהיה כהה. זהו, סיימנו. אז מקודם הייתה לנו נועה אחת, ואני רוצה להכיר לכם נועה טיפה יותר אנונימית. היא הכי מוכרת. קוראים לה נועה קירל. מה קורה? אני רוצה להמליץ על הערוץ שלה, היא יוטיוברית קטנה. אין לה המון צפיות, ואני באמת חושב שמגיע לה. אני רוצה עוד, איך עושים עוד צפיות? אני אלמד אותך. יום יבוא ואני אלמד אותך. טוב, אין לי איך לתאר בכלל כמה שאני אוהב את העבודה שלי וכמה שאני אוהב את החיים שלי כרגע. מצד אחד ימים כמו היום מרסקים אותי, אבל אז אתה מבין שאתה שם יד במשהו, וזה הכי מצחיק בעולם שהחבר'ה מאחורה הולכים עם הציוד ואני בכלל מצלם ולוג. אני כזה בן זה. ממש, ממש, ממש נהניתי לעשות לכם את הוולוג הזה היום. אם אתם רוצים לראות עוד ולוגים בסגנון, לראות עוד הפקות, לראות עוד ימי עבודה שלי, אתם מוזמנים להשאיר את האהבה שלכם ולכתוב לי בתגובות למטה. אם כבר מדברים על למטה, סנאפצ'אט, אינסטגרם, פייסבוק, כל הכישורים האלה, ממש שם בתיאור הסרטון, חולה לכם על התחת הפרסקסים, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. אה, זה באמת פגע.